חדשות הלילה, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עם סיכום חדשות היום, עם מיטב הסיפורים שהיו כאן על המסך אצלנו בערוץ 20, וכן נושאים אקטואליים מהזמן האחרון, וגם כמובן לכל התפתחות שלא תהיה. הערב ילווה את המשדר, אודי טנא, לילה טוב, תודה רבה שהצטרפת. ואנחנו כבר עוברים לנושא הראשון, התפשטות נגיף הקורונה. אנחנו רוצים כעת לצרף אלינו את יאיר קראוס. יאיר, לילה טוב. שלום, לילה טוב חברים, לילה טוב. אז למעשה אנחנו מדברים היום על המשך התפשטות נגיף הקורונה לצד הישג התחסנות מרשים. נכון, אנחנו כבר עומדים ביד של 100,000 מחוסנים ביום, זה באמת הספק מאוד מאוד יפה, כבר אנחנו מגיעים כמעט לחמישית מחוסנת ישראל, יש כבר, אם אני לא טועה, בסביבות ה-200-300 כבר אלף מתחסנים, אם לא יותר, אנחנו נמצאים במקום הראשון בעולם, בהשוואה לכל מדינה אחרת במספר המחוסנים לנפש, עוקפים את בחריין, זה ממש קרב מעניין לראות איך אנחנו ובחריין מנהלים קרב עקב בצד אגודה לגבי מי מובילים בהתחסנות, ובכלל נראה שהמבצע הזה מאוד מאוד מצליח, מבצע לתת כתף. אתה יודע, אני גם, אתם יודעים, אני גם הייתי להיות, אם אנחנו עומדים היום על 100,000 בני אדם, מה נעשה בעוד 21 יום, כאשר יהיו 100,000 בני אדם שצריכים לקבל את המנה השנייה, ו100,000 בני אדם חדשים, שאלתי זאת את משרד הבריאות היום, לא היו להם ממש תשובות, הם הסבירו שאנחנו תוך כדי ריצה, ואל תדאגו, נמצא פתרונות גם לזה, כשנגיע לעוד 3 שבועות, מה שבטוח שבעוד 3 שבועות נהיה במצב הרבה הרבה יותר טוב, מבחינת תחלואה, כאשר אנחנו זוכרים, כן. שכל המתחסנים כעת הם בעיקר מאוכלוסיות סיכון, מבוגרים וזקנים, שהם בעיקר מקורות התחלואה הקשה המשמעותיים, וגם התמותה בישראל. כן, בעזרת השם, אודי, שאלה ליאיר. שלום יאיר, אתה באמת חושב שכל מי שיתחסן עד היום, ממה שאתה ראית ויודע, באמת זה האנשים שהם מאוכלוסיות הסיכון, או שלצורך העניין היו כאלה כל מיני אנשים שלא היו אמורים להתחסן, נגיד צעירים יותר או צעירים פחות, או שהם לא בקבוצת סיכון, ובכל זאת התחסנו. אתה יודע לתת לנו בערך את הנתונים? כן, אנחנו יודעים שהרוב המוחלט באמת אלו מבוגרים, אלו קשישים וזקנים שהתחסנו, אבל בואו, אני רוצה שנכון אנחנו אוהבים לבוא ולדבר על הקומבינטורים ועל כל מיני אלה שיודעים להידחף בתור, בסופו של דבר המטרה היא במדינת ישראל לחסן את כולם, גם את מי שעכשיו אולי חכם עקף את התור, המטרה היא לחסן גם אותו, ולכן אין פה הפסד, או אין פה בזבוז זמן, או אין פה איזשהו מחדל או איזשהו חוצפה ישראלית, מי שעכשיו מתחסן זה לטובה, צריך לחסן את כולם, אז היום מתחסן, בעוד שבוע, בעוד שבועיים מתחסן, זה לא משנה, העיקר שהוא יתחסן, וזה לא נורא בסופו של דבר. אנחנו רואים גם בפריפריה, מקומות שבהם יישובים, ערד, דימונה, גם בצפת בצפון, מקומות שבהם היו חיסונים מיותרים, קראו לאנשים לבוא להתחסן, גם אם הם לא מעל גיל 60, העיקר בסופו של דבר להגיע למטרה העיקרית, חיסון אוכלוסיית מדינת ישראל. כן, יאיר, בסופו של דבר היום היה שוב עימות בין משרד הבריאות, לבין משרד החינוך, עימות נוסף יש לציין, משרד החינוך כרגע עם ידו על העליונה, בתי הספר יפעלו גם מחר כמעט בכל הערים ויישובים, איפה זה עומד? כן, זה היה באמת קצת עימות פתטי, הוא גם התנהל בצורה, בשורת או בזירת הטוויטר, אנחנו כבר אוהבים לראות את גלנט שכתב שאין, הנתונים שלו מוכיחים, אין הדבקה בבתי הספר, הוא אומר הכל בסדר, ניצחנו, ואיתמר גרוטו, הוא מכנה את הפקידים, את הפקידי משרד האוצר, משרד הבריאות שלא הצליחו להביא נתונים, ואיתמר גרוטו כותב לו, אדוני, אם אתה רוצה נתונים, תבוא ותבקש אותי, יש בוודאות, והחלט יש נתוני הדבקה במערכת החינוך, הוא חותם פרופסור איתמר גרוטו, פקיד במשרד הבריאות, אולי זה בעצם גם הבעיה הגדולה, שבמערכת הפוליטית מתייחסים אל אנשי אפידמיולוגיה, אנשי בריאות הציבור, האנשים שאמורים בצורה מקצועית ומבינים ולמדו, איך מוצאים אותנו ואיך מתמודדים עם המגפה, קוראים להם פקידים בסך הכל. כן. ראינו זה גם משרון אלרועי, כאשר ישראל כץ, שר האוצר, קרא לעברה, את פקידה בסך הכל על תתערבי וכאלה, סגנון של דברים כאלו, ובכלל היחס אל אנשי המקצוע במערכת הבריאות. אתם יודעים, אני יכול לחלוק אולי על יועצים משפטיים כאלו ואחרים, אני יכול לחלוק על תחומים שבהם יש הבנה רחבה יותר, ועל תחומי אפידמיולוגיה, וכאשר אנשי משרד הבריאות אומרים, אנחנו יש לנו נתונים וגמרים, כיצד ב-15 בספטמבר רואים כיצד יש עלייה משמעותית בתחלואה כתוצאה מפתיחת בתי הספר, זו קצת התעממות לבוא ולטעון שלא הייתה עלייה בתחלואה, וגם גלנט מציג הערב נתונים משלו שמוכיחים כיצד
כיצד לא הייתה התחלואה, ואני שומע על כך ביקורת לא פשוטה במשרד הבריאות, שטוענים שהנתונים הללו מניפולטיביים, אלו נתונים שמתבססים על הנחות ועל תיאוריות כאלו ואחרות, ולא בהכרח על המציאות בשטח. כן, יאיר, לסיום אני רוצה לשאול, קצת צפי קדימה מבחינת תחלואה, מתי באמת נוכל להרגיש בצורה משמעותית את פירות הסגר? אז בואו נקרא לזה, בואו נעמיד דברים על דיוקם. אם זה לא מגעגע ולא צולע, זה לא ברווז. אם אנשים הולכים לעבוד כרגיל, כמעט כרגיל, חוץ מהחנויות הרחוב וכדומה, והקניונים, אנשים הולכים לעבוד כמעט כרגיל. ואם אנשים, כל ילדי בתי הספר הולכים ללמוד כרגיל, זה לא סגר, זה אולי ריסון מהודק, זה ריסון מהודק, אותו מהלך שאליו היינו צריכים ללכת כבר לפני 3 ו-4 שבועות, כאשר הממשלה החליטה ואמרה, בוא נלך לריסון מהודק רק כאשר יהיו 2,500 מאומתים חדשים, אז הנה הגענו כבר ל-4,000 ויותר מאומתים חדשים, ועכשיו הולכים לריסון מהודק, סגר זה לא. כן, בהחלט סגר זה לא, גם מצטרף לדברים שלך כמובן, פרופסור נחמן אש, שהביע אכזבה מאוד גדולה מכך שלא הלכו בזמן לריסון מהודק. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור הראשון, תודה רבה ששוחחת איתנו ולילה טוב. לילה טוב, לילה טוב, חברה. כן, אז אודי, אני רוצה באמת לעבור לשמוע ממך קצת בנוגע לקורונה. הישג בהחלט מרשים של מדינת ישראל, מקום ראשון בקצב ההתחסנות העולמי. לצד זה אנחנו שומעים על פחות טענות בנוגע להנחיות הסגר בקרב הציבור הרחב. נכון, כן, באמת כמו שאמרת, מדינת ישראל נמצאת כיום במקום הראשון. יחד עם בחריין, כל פעם אנחנו רואים את הדוחות שמשרד הבריאות שולח ומבינים, זאת אומרת שמדינת ישראל נמצאת במקום מאוד מאוד טוב. יחד עם זאת, כמו שאמרת, באמת, אומנם יש סגר, אבל בפועל אתה יודע שאני כמובן הגעתי פה לאולפן, אז אנחנו מישורים והכל בסדר, אבל באמת יש תחושה שאין באמת סגר, כמו שיאיר לצורך העניין אמר, ואנשים עדיין כן ממשיכים במקום הזה, שממשיכים לנסוע כרגיל, וכן יוצאים לעבודה, ולהוציא מחסום אחד שהיה בכביש אחד היום בדרך לכאן, זאת אומרת, הכל המשיך באיזשהו מקום כרגיל, כנראה שבאמת אנשים חיים בסוג של שעננות, זאת אומרת, כן. החיסון באמת הגיע וכולם חושבים שהקורונה כבר נגמרה, אז לא. הקורונה עוד לא נגמרה, היא כנראה עדיין תמשיך להיות פה עוד כמה שבועות טובים במקרה הטוב, או במקרה הרחס חלילה יותר, ועדיין כמובן צריכים עם כל הקושי להמשיך לשמור על הסגר הזה עד כמה שאפשר. כן, אז באמת דבר נוסף שקשור לנגיף הקורונה, אנחנו שומעים כרגע את הנהגת ההורים הארצית לוחצת ביחד עם הסתדרות המורים הארצית, למעשה לאפשר לימודים, אפילו בערים אדומות, בתנאי שיחסנו את כלל המורים. האם מדובר פה באיזשהו מתק שפתיים אולי של הסתדרות המורים כלפי אותם אנשים שהיא מייצגת? כן, האמת שכן, זה די ברור, כי אתה יודע, לצורך העניין שהסתדרות המורים באה ומכריזה על סכסוך עבודה, ואומרת שאם לא יחסנו את המורים, את 150 אלף עובדי ההוראה, אז כמובן זה בדיחה, כי אין מה לעשות, כי המשחק פה, יש פה משחק סכום אפס. ברגע שמחסנים מורים, לצורך העניין, זה אומר שיהיו חיסונים, יהיו אנשים אחרים ואוכלוסיות אחרות שלא יקבלו את אותם חיסונים. צריכים להבין את זה. נכון שמדינת ישראל רכשה מיליוני חיסונים והכל בסדר, אבל יש הגבלה. זאת אומרת, ואני רוצה להאמין לצורך העניין שכרגע אדם בן 80, לצורך העניין שעוד לא התחסן, הוא עדיף על זה שהוא התחסן מאשר מורה או מורה שבשנות ה-20 או 30 לחיים. כן, גם חשוב באמת לציין לצופים שלנו בבית, שעיקר הוויכוח כרגע בין משרד הבריאות לבין משרד החינוך, זה שבאמת פרופסור גרוטו אומר בקולו, אם נחסן את כל המורים, לא יהיה מספיק מנות חיסון, נכון. לאוכלוסייה בסיכון, לאוכלוסייה המבוגרת, ויתרה מכך, זה לא באמת יבלום תחלואה, שכן זה יגן על אוכלוסיית המורים, אבל ודאי לא על אוכלוסיית התלמידים. אתה יודע, ואתה יכול לקראת עוד נקודה פה לצורך העניין, יש לך המון המון עובדי הוראה, אתה דיברת על כל העניין של הרמזור, ערים אדומות וערים לא אדומות, יש לך המון המון עובדי הוראה לצורך העניין שגרים בערים אדומות מצד אחד, ועובדים בערים שמוגדרות כירוקות. מה קורה אז? זאת אומרת, לצורך העניין, אותם מורים או עובדי הוראה שעוברים ממקום למקום באישור, הם בסדר, אבל יכול להיות שהם במקום מסוים מעבירים את החיסון ממקום אחד, את הנגיף ממקום אחד למקום שני. זאת אומרת, באמת,
אני בקטע הזה מאוד מאוד חושב שעם כל הכבוד לאורך הרם... רגע, על המסך אנחנו רואים את האימות היום בין גלנט לגרוטו בטוויטר. יפה, אני אומר, עם כל הכבוד לעובדי ההוראה, נכון, צריכים לחסן אותם, נכון שהם חשופים, אבל אני לא חושב שהם שונים מכל בן אדם אחר, וכן, כרגע מה שהכי הכי חשוב, שכרגע באזור ה-300,000 אנשים התחסנו במדינה, 400,000 קצת יותר, אני אומר... צריכים שכל מי שנמצא בקבוצת סיכון, אם זה החולים, אם זה הנכים, אם זה אנשים מבוגרים, הם אלה שיהיו הראשונים, דבר ראשון, שיתחסנו, ורק אחר כך, כמובן, אם תהיה אופציה, אז יש כמובן גם, את, גם לצורך העניין את המורים, ואני רוצה לתת לך עוד אוכלוסייה לצורך העניין. כך למשל, נהגי אוטובוסים, או נהגי, או אתה יודע, כל האנשים שנמצאים במקומות כאלה, נהגי אוטובוסים למשל, שנמצאים בתוך אוטובוסים, 50 ו-60 אנשים, ואתה יודע, לא באמת הורידו ההנחיות של משרד התחבורה לא באמת היו ברורות אם כן מורידים את כמות הנוסעים או לא מורידים את כמות הנוסעים, והם חשופים כל הזמן כן. לאנשים שעולים ויורדים, אולי גם אותם לחסן. זאת אומרת, כאילו, מה ההבדל בין נהגי אוטובוסים לבין המורים, לצורך העניין? כן. בדיוק על הנושאים האלה ועוד נושאים פוליטיים, אנחנו רוצים כעת לצרף אלינו את חבר הכנסת מתן כהנא מימינה. מתן, לילה טוב. לילה טוב, הלל. כן, אנחנו רואים שאנחנו תופסים אותך באמצע הנסיעה. אז ראשית, כן. לא, עצרתי בצד. כן, עצרת בצד, לכבודנו, תודה רבה. אנחנו באמת רוצים להתחיל איתך עם הנושא הראשון. היום סיעת ימינה לבסוף, לאחר שהציבה מספר אולטימטומים, הצביעה נגד תקנות הסגר. בוא באמת אולי תיתן לנו הסבר, מדוע? ראשית, אנחנו חושבים שזה שהגענו למצב של סגר שלישי זה ביזיון נורא, וזה מראה על אוזלת ידה של הממשלה ושל העומד בראשה לעשות את הדברים הנכונים. לטעמנו, אם הממשלה לא הייתה כל כך שלומיאלית, היה אפשר להימנע מסגר שלישי, ובניגוד למה שראש הממשלה מנסה לשווק את זה, כי זה הצלחה מסחרת, זה ממש ממש לא הסיפור. בהינתן זה שכבר הוחלט ללכת בסגר שלישי, אמרנו בסדר, נתמוך בסגר השלישי, אבל היה כמה דברים שהרגשנו שחייבים לטפל בהם. כמו למשל צוותי ההוראה, כמו למשל רפואה משלימה, וכמו למשל כל ענף המסעדנות. שאנחנו למשל, בשני הנושאים הראשונים נהנו לבקשותינו, ובנושא הזה של טייקאווי ממסעדות לא נהנו לבקשותינו, והרגשנו שזה לא ענייני ולא מקצועי, כי בסוף בטייקאווי האלה אף אחד לא נדבק, ויש פה עשרות אלפי אנשים שמתפרנסים מענף המסעדנות, שזה הסגר השלישי שהולך לקרוא אותם סופית, זה אשכרה וידוי הריגה על, על, על העסק שלהם, וחשבנו שזה לא נכון לעשות את זה, ולכן התנגדנו. כן, אז חבר הכנסת מתן כאן, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה כעת, את סגן השר גדי יברקן, לילה טוב. לילה טוב לכם, לילה טוב לחברי חבר הכנסת מתן כהנא. כן, יפה, חברך בהחלט. אז אני רוצה לשאול אותך את אותה שאלה ששאלנו כעת גם את חבר הכנסת מתן כהנא. למעשה היום מפלגת הליכוד הצביעה בעד הטלת ההגבלות בוועדת החוקה. מה בעצם הסיבה, חבר הכנסת מתן כהנא אומר, שבעצם זה שהגענו לסגר שלישי מדובר בכישלון ולא בהצלחה? תראה, הסגר הזה, בוודאי כמו שאנשים מנסים להציג אותו, הוא בטח לא פוליטי, כי אין לזה שום רווח פוליטי. כשאנחנו בבחירות, אנחנו הולכים עכשיו לבוחר, אנחנו הולכים אליו מתוך תחושת אחריות. אתה יודע, יש משפט יפה בסרט ספיידרמן שאומר עם כוח גדול ואחריות גדולה. אז אנחנו בממשלה, יש לנו את האחריות, ולא כמו חברנו באופוזיציה שמנסים לקחת הכל לכיוון פוליטי. יש פה משבר בינלאומי. ובמקרה מדינת ישראל, אני אומר את זה כמובן בזיניות, היא היום מובילה גם בחיסונים. כן. אנחנו כנראה נהיה, נכון לפי הנתונים של עכשיו לפחות, בין המדינות הראשונות, להערכתי גם הראשונה כבר, שמובילה בהתחסנות. ראש הממשלה מוביל כאן אקט מנהיגותי, באמת, שמסופה ממנהיג. כן. אני חושב שאפשר לשים את הפוליטיקה בצד ולהסתכל על המציאות נוכחה. ובעניין הזה, אני חושב שכל מי שיש לו עיניים ולראות ואוזניים לשמוע, רואה כמה מאמץ ואחריות גדולה נדרשת. אז סגן השר יעבר כאן, בואו ניתן כמובן גם לחבר הכנסת מתן כהנא להשיב. בסופו של דבר, סגן השר יעבר כאן טוען שיש פה הישג לפחות בכל מה שקשור לחיסונים, חסר תקדים וניהול יחסית די נבון של העומד בראש המפלגה שממנה הוא בא, של ראש הממשלה, בנימין נתניהו. אני חושב שההחלטה לשלם מחיר יקר על החיסונים היא החלטה טובה, וטוב שיש למדינת ישראל את החיסונים האלה, אבל לצערי
אין שום חיסון נגד 800 אלף ותכף 900 אלף המובטלים, אין שום חיסון נגד השסע בעם שאותו מוביל ראש הממשלה, ולצערי, אני אומר לך באמת, תראה, המצב הכלכלי הזה שאנחנו נמצאים בו, הוא לא היה אמור להיות ככה, היינו אמורים להיות במצב אחר, זה ראש הממשלה הוביל אותנו לתוך המצוקה הזו, 800 אלף המובטלים, עוד מעט יש 250 אלף אנשים שהמשרות שלהם לא יחזרו כבר להיות, והדברים האלה זה כישלון נוראי של הממשלה ושל העומד בראשה, ולכן אנחנו חושבים כן. שצריכים להחליף את ראש הממשלה. סגן השר יברקן, בהחלט כאן, חבר הכנסת מתן כהנא, מעלה מצוקה לא פשוטה, קרוב למיליון מובטלים. יש איזושהי תוכנית סדורה למפלגת הליכוד להיחלץ מהמצב? קודם כל כן, אני חושב שהסגר הקצר והמהיר, יחד עם החיסונים, באמת שראש הממשלה דוחף על כך שיהיו כ-150 אלף חיסונים ביום, ואנחנו עכשיו עברנו את ה-100 אלף חיסונים ביום, ואני חושב שסגר קצר וחיסון מלא, לפחות למחצית מאזרחי מדינת ישראל, זה אחד מהדברים שיוציא אותנו מהר מהסגר, מהר מהמשבר הכלכלי. בוודאי שנדרשת כאן תוכנית כלכלית מקיפה, רחבת היקף במיליארדי שקלים לאורך זמן, וזו תוכנית שתוצא גם בקרוב על ידי שר האוצר וראש הממשלה. אני חושב שוב פעם, אני אפילו לא רוצה לקחת את הדיון הזה לנושא פוליטי, ובטח לשייך אותו לבחירות, כי זה נושא בעיניי, הוא הפוליטי ואזרחי מדינת ישראל נכפה עליהם המשבר הכלכלי, זה לא שראש הממשלה החליט לעשות את זה, יש כאן משבר כלכלי בינלאומי, ואנחנו מסתבר בין המדינות הראשונות, ואני אומר את זה בזהירות, אולי אפילו הראשונה, שאנחנו גם עושים את זה, יוצאים, כנראה נצא מזה מהר, אבל שיתוף פעולה נדרש גם, גם של האופוזיציה, גם של האזרחים, ובוודאי שרי הממשלה וחברי הכנסת, אמנם הכנסת פוזרה, אבל הממשלה עובדת. כן, סגן השר, אז ברשותך אנחנו כן רוצים לעבור לסוגיות הפוליטיות. אודי, שאלה גם לסגן השר וגם לחבר הכנסת כהנא. כן, אז באמת, כמו ששניכם הזכרתם, אנחנו בפתח של מערכת בחירות, ובאמת השאלה, למה להצביע לכל אחת מהמפלגות שאתם מייצגים? זאת אומרת, לצורך העניין, סגן השר יברקן, אנחנו רואים שגדעון סער, בפועל, כל הסיפור שהיה עם ההתנתקות של, עם הגירוש, לצורך העניין, הוא הצביע נגד הגירוש, בעוד שראש הממשלה חלק פעמים הצביע, חלק פעמים לא הצביע מצד אחד, ומצד שני, חבר כנסת כהנא, אנחנו רואים שגם בתוך מפלגת, לצורך העניין, מפלגה של שר, יש אנשים דתיים, זאת אומרת, לצורך העניין אלקין, וכמובן, גם גדעון עצמו שהוא שומר שבת. תשכנעו אותנו, למה להצביע לכם? תראה, קודם כל אני חושב שהליכוד וראש הממשלה, יש משהו שאי אפשר לקחת את זה, קודם כל אישית מראש הממשלה ומהליכוד כתנועת הליכוד. אישית וכראש הממשלה, אני חושב שראש הממשלה הוכח שהוא היה גם שר האוצר הטוב ביותר להוציא את ישראל מהמשברים, ופעם אחת כשהשר האוצר הוציא את ישראל מהמשבר, אנחנו נקלעים למשבר שבאמת, באמת בקנה מידה שאולי אנחנו לא הכרנו, וצריך אדם מנוסה וכמו ראש הממשלה, בטח בעל הגה של ראש הממשלה בנושא הכלכלי, ובנושא המדיני אנחנו רואים מה שנקרא שלום כמעט כל יום, ארבעה הסכמי שלום עם מדינות ערב, שראש הממשלה בתבונה רבה הצליח לפרק את הליגה הערבית, ואנחנו חיים במזרח התיכון, והנושא הזה מחייב מנהיגות איתנה, ואנחנו רואים איך המזרח התיכון פתאום מוצא בישראל שהייתה אויב מספר אחד של האיראנים, כן. שכל הסביבה הזו, ורואים בנו ידיד ושותף במזרח התיכון. כן, בוא ניתן גם לחבר הכנסת מתן כהנא רק, ברשותך, סגן השר, רגע, סגן השר, ברשותך, גדי יברקן, בוא ניתן גם לחבר הכנסת מתן כהנא להגיב לשאלתו של אודי כמובן. אנחנו אומרים שמי שהעמיק את המשבר וטיפל בו בצורה כל כך שלומיאלית לא יכול להיות זה שיוציא אותנו מהמשבר הזה. מדינת ישראל צריכה עכשיו מנהיגות מסוג אחר, לא מנהיגות של אנשים פוליטיקאים שעוסקים כל הזמן בפוליטיקה קטנה ובתככים אישיים ובלדאוג לכיסאות שלהם, אלא צריכים מנהיגות אחרת, מנהיגות קריזמטית, מנהיגות של מישהו שהוא יזם בנשמתו, מנהיגות של מישהו שהוא ניהל חברות בינלאומיות ועשה את זה בהצלחה רבה, מישהו שחושב מחוץ לקופסה, מישהו שמביא יכולת ביצוע מוכחת במגוון נושאים,
והאדם הזה הוא נפתלי בנט. עוד מאותו דבר, עוד מפלגות של פוליטיקאים ותיקים שהם אלופי העולם בנבחי הכנסת ובטיקים ושטריקים, זה לא מה שיעזור לנו עכשיו. עוד מפלגות שעסוקות רק בשיסוי וליבוי השנאה ורק בהגדרת מי לא וכאלה דברים, זה גם לא יעזור עכשיו. צריכים מפלגה שבאה באמת עם מנהיג שהוא יזם, הוא מנהל, הוא קריזמטי, יכול לקחת אותנו, להוציא אותנו מהבוץ הזה, בלי להגיד עם מי לא. אנחנו רק אומרים שאנחנו רוצים לעבוד עם כל מי שמוכן לשים את המאבקים בצד ולבוא להתגייס למען המשבר הזה. אתם מוכנים לשבת עם ראש הממשלה נתניהו? כי אנחנו לא קיבלנו תשובה ברורה אם כן נפתלי יהיה בעד או לא יהיה בעד. זאת אומרת, אנחנו אומרים בצורה הכי ברורה שיכולה להיות בעולם, אנחנו לא מחרימים אף אחד. אין לנו איזו אובססיה מול נתניהו, אנחנו חושבים שנתניהו עושה דברים טובים למען עם ישראל, אבל אנחנו חושבים שאל מול הכישלון שלו בהתנהלות בתוך המשבר החמור הזה, הוא צריך, רגע, סליחה, נכבה לי פה באוטו, אל מול המשבר החמור הזה, נכון להחליף אותו, לתת לו הרבה כבוד על מה שהוא עשה למען עם ישראל, אבל עכשיו צריך להתקדם, ללכת הלאה למנהיגות שיכולה להוציא אותנו מהבוץ הזה, ומי שתפקד בצורה כל כך רעה במהלך המשבר, הוא לא יכול להיות זה שהוציא אותנו מהמשבר הזה. סגן השר גדי יברקן, אתם תעשו מאמצים, אולי הפעם להרכיב ממשלה ביחד עם מפלגת ימינה? תראה, אנחנו נעשה הכל שהליכוד תהיה המפלגה בוודאי הכי גדולה, אבל כמה שיותר מנדטים שהליכוד יכול לשאוף למספרים של הכנסת הנוכחית, אולי אפילו יותר מזה. זו ההזדמנות גם להבין שזה שקמים עכשיו מפלגות של אנשים שהם מומרים, שלא קיבלו תפקיד בממשלה, וזה בסדר, מה שנקרא זכותם מלאה, אבל יחד עם זאת אזרחי מדינת ישראל מבינים. כן. היום אני יודע שאם כל אזרח היה משקיע בחברה מסוימת, והיה מחפש מנכ״ל מצוין, מנוסה, שיכול להוציא את החברה מהמשבר שאליו היא נקלעה, וגם שתעשה רווחים גדולים, אז אני משוכנע שהיו בוחרים באותו מנכ״ל, גם אם הם לא חושבים בהרבה דברים כמותו, ואזרחי מדינת ישראל יודעים היטב שהיחידי שיכול להוציא את מדינת ישראל מהמשבר שנקלענו אליו מבחינה בריאותית, וגם להמשיך את ההסכמי השלום, זה רק נתניהו, ויש לי באמת כבוד והערכה לחבריי בימינה. אני חושב שהם גם, אני אפרגן להם, עושים טוב, שהם גם מנהיגותית מדברים על ככה לא חרמות. אני חושב שאמר קודם חבר הכנסת כהנה, שעוד מאותו הדבר של לא ביבי, זה כבר לא עובד. הציבור הבין את זה ולא יעבוד לעולם. והגישה שהם נוקטים, אני חושב שאני מאחל להם להמשיך בגישה הממלכתית. אז בסופו של דבר, ברשותך סגן השר, ברשותך סגן השר, האמת שתכננו לסיים עם התגובה שלך, אבל ניתן אפשרות לחבר הכנסת מתן כהנה, אולי גם מצידו, לפרגן למפלגת הליכוד ולחבריה. אני חושב בסופו של דבר שכמו שאמרתי קודם, נתניהו עשה דברים גדולים למען עם ישראל, צריכים להגיד לו תודה ולהתקדם הלאה, וזהו, באמת כן. תודה רבה. לא היה קל. שיהיה לילה טוב לשניכם, חבר הכנסת מתן כהנה, וגם לסגן השר גדי יברקן. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. מיד לאחריה אנחנו עדיין ממתינים לכם כאן בחדשות הלילה. תישארו עמנו. חדשות הלילה, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אודי, אני רוצה עכשיו לעבור איתך באמת לנושא כאוב. מותו של אהוביה סנדק. היום באמת יפעת אריאלי, כמובן זיכרונו לברכה, אירוע טרגי, מצער מאוד. היום יפעת אריאלי יצאה ושוחחה עם ההורים שלו. באמת היה ראיון קורע לב. בואו נראה. הילד ואברהם סנדק, לפני הכל אני רוצה להשתתף בצערכם העמוק. היום אתם קמתם משיבה על ילד יפהפה, ילד יפה תואר. איך עבר עליכם הבוקר הזה? הבוקר הזה? בוקר קורע, קורע את הלב, קורע את הנשמה. קודם כל זה לקח זמן עד שהבנו שזה מה שקרה. זאת אומרת, זה לא, קודם כל, עד שבכלל, עד שידענו שהוא נהרג, זה היה ככה טפטופים על גבי טפטופים.
כי בן אדם, כמה הוא לא יכול להקל בבת אחת. אז הדברים ככה, לאט לאט, בתחושה שלי, זה שבעצם הבן שלי מת מניגוח של שוטר, זה כאילו, אני כאילו מגדירה את זה כתמציתה, התמצית הכי מרוכזת של שנאת חינם. בעצם של הקרע שיש לנו בחברה הישראלית. שסע עמוק. השסע הזה שהוא לא התחיל שבוע שעבר כשניקחו את האהוביה ואת חבריו. שברוך השם שהם בריאים. ואני מקווה שהם בריאים, האמת שלא כל כך יודעת, אבל שהם חיים. וזה וזה משהו שמפה, כאילו, אין עוד יותר לאן לרדת. זאת אומרת, משם לרדת, זה מבחינתי, זה שוב פעם, זה חורבן הבית. ולא באנו לפה כדי הפוך, באנו לפה בשביל לבנות. באנו לבנות. את באו לפה לשבעה, אנשים רועדים. אנשים שהיו פעם נוער הגבעות, היום לא נראים לך, נראים לך אנשים רגילים. הבן אדם יושב לי פה, דמעות בעיניים, בוכה, כולו רועד, כולו רועד. הוא אומר, אני, מה שאני חטפתי בחקירות של של הימ"ר, וחקירות של השבק, אני בפוסט טראומה. הבן אדם רועד, תקשיבי, עברו כבר 15 שנה מההתנדמיד. אבל למה זה ככה? רועדים, רועדים, רועדים. הוא אומר, אני רואה שוטר, אני רועד. בסופו של יום יש פה ויכוחים בין תפיסות עולם, ובסוף הזרוע של אותה אג'נדה, שהיא נגד התורה, שהיא נגד ארץ ישראל, אני מרגישה שמה שקרה לנו, זה אסור שזה יהיה משהו שהוא מגזרי, ואני מבקשת סליחה, שכשירו בסלומון טקה, ובאותו נער ערבי ממזרח ירושלים, והחרש, ואותו חרדי מסכן שלפני שבוע מצאו אותו כמעט מת מהיפותרמיה, אז אני עושה, אשמתי, בגדתי, שלא עשיתי משהו כדי לעצור את את הכוחניות הזאת, את ההשתוללות. אין מלך בישראל. אין מלך ישראל, אין מלך בישראל, ויפרע העם, העם נהיה פרוע. ומי שאמור לעשות פה סדר, הוא משתמש בכוח שלו. כוח זה כוח, אם אתה לא, אם אתה לא מרוסן, אם אין לך, כאילו, מידות, לא יודעת, אם אין לך את הרגשות הזאת, הכוח הוא, מה זה? זה שחרון כוח. איזה כיף, עושים מה, לא יודעת כמה כמש, באיזה ניידת סחורה, בתוך, לא יודעת איפה הם נסעו שם. נשמע כמו איזה פארק, לונה פארק. נשמע לי מאוד... כאילו, באנו לבנות, וזה בעצם הצבא של אהוביה. וברוך השם, לשמחתנו, ככה, תמיד אברהם היה מספר, את יודעת שאהוביה כותב הרבה שירים, כשהוא מתבודד, הוא כותב המון מליבו, הוא אף פעם לא הראה לי דברים שהוא כותב, אני אף פעם גם לא, ידעתי שיש לו מחברות, אבל לא ממש, עכשיו כזה, זכינו להציץ כזה, חלון לתוך הנפש המאוד מאוד, מאוד מיוחדת הזאת, אני אומרת... כן, בהחלט דברים לא פשוטים שאומרת אמו של אהוביה סנדק, זכרו לברכה. וכעת אנחנו רוצים לקבל פרטים נוספים מהתקדמות החקירה בנוגע למותו של אהוביה, זכרו לברכה. כתבנו הצבאי, קובי פינקלר, לילה טוב. שלום, לילה טוב לך, הלל. אז התפתחות במשטרה, אנחנו איתך, כן, סליחה. נכון, המשטרה אומרת שתוך ימים... המשטרה אומרת שתוך ימים ספורים הם יגישו כבר כתבי אישום. להפך, הם מתכוונים להחמיר בכתבי האישום כנגד ארבעת הנערים האחרים, גם בגרימת מוות בקלות דעת, גם בהפקרת פצוע, וכל זה על סמך שלושה ארבעה נתונים שיש בידיהם. הם משחררים הערב הזה, כך אמור לפי טענת המשטרה. אינני יודע מה הפרטים שבסופו של דבר יקבע בית המשפט, אבל בואו ניתן אותם לפי המידע שאני מקבל מתוך המשטרה ומתוך מח"ש, מתוך החקירה. האחד שיש בידיהם תיעוד מלא, שארבעת וחמשת הנערים הללו למעשה, ארבעת החיים ואהוביה השם מקום דמו,
השתתפו בידוי אבנים מסיבי לעבר רכבים פלסטינאים. כלומר, הם לא עמדו שם במקרה. שניים, הם יודעים מי היה נהג הרכב, הם יודעים גם שהוא נסע בפראות, יש להם ציוד, צילום מאוד שמחאה את כל הנתונים הללו, והם טוענים שבעקבות כך, בעקבות הנהיגה הפראית שלו, זה גרם לניידת גם להתנגח בו וגם לסכן מכוניות נוספות שנסעו בכביש הזה לכיוון כוכב השחר. זאת הטענה של המשטרה, זאת האמירה של מח"ש, של כל החוקרים בפרשה הזאת. נצטרך להמתין ולראות כיצד התגלגלו פני קובי, הדברים. קובי, עניין נוסף איתך, היום תרגיל מטכלי משמעותי. כן, אני חושב שעצם העובדה שבשנה הזאת, שנת הקורונה, לא הייתה הרבה מאוד פעילות של אימוני מילואים. בסך הכל היה תרגיל גדול אחד שעליו עמד כוכבי שהוא התקיים. אז לא היו הרבה תרגילים, והמוכנות של הצבא היא צריכה להיות בראש ובראשונה. ולכן המטה הכללי היום עושה תרגיל רחב מאוד של עשרות אלפי חיילים, כולם באמצעות החייגן האלקטרוני, שבו הם מתקשרים לחיילים ומנסים לברר האם הם יודעים להגיע לנקודת הכינוס שלהם, לנקודת ההתכנסות שלהם, האם הם עונים בכלל לטלפון, וכאשר תהיה לנו את כל התוצאות, אנחנו כמובן נביא אותם. אבל עצם העובדה שתרגיל כזה שמתקיים, גם הוא חשוב בעצם ימים אלו. כן, אז בוא באמת אולי נסיים עם משהו חיובי יותר. מינוי מסתמן לדוד שפירא, סגן מפקד אוגדה. בוא תזכיר לנו מי האיש. כן, אני חושב ששורת מינויים הערב הזה של רמטכ"ל כוכבי, כולם לסגני מפקדי אוגדות. כלומר, בדרגות גבוהות ביותר, חשובות ביותר, זה מראה גם על הקידום שלהם בצבא, זה גם מראה על הנחישות של הרמטכ"ל. ובין המינויים אתה מוצא את שמו של מי שהיה עד לא מזמן מפקד חטיבת ציון, אלוף משנה דוד שפירא. עכשיו הוא מועלה לדרגת תת-אלוף, הוא עולה לדרגת תת-אלוף אחר מכן. אבל בשלב הראשון הוא יהיה סגן מפקד אוגדת עזה. אותו דוד שפירא, בעוז רב, הוא זה שנכנס לתוך ישיבת מרכז הרב לצעירים בראש חודש אדר, לאחר שהמחבל טבח בשמונה נערים לומדים בישיבה. הוא ראה זאת מביתו, ממש הבית שלו מול ישיבת מרכז הרב, לקח את הנשק שלו, נכנס ללחימה עם המחבל, הוא לא ידע שיש מחבל אחד או כמה וכמה מחבלים, בסופו של דבר גם מחסל את המחבל הזה, בהחלט גבורת נפש עילאית, שהוא הציל גם תלמידים נוספים ואנשים נוספים מלהירצח באירוע הזה, והרמטכ"ל מבין שמדובר פה בלוחם ללוחת, ולכן מעניק לו את האיתור הזה ואת הגבורה הזאת להיות סגן מפקד אוגדת עזה. זאת לצד שורה של מפקדים נוספים שהיום הם מפקדי גדודים, מפקדי חטיבות, והם מועלים לדרגה של סגני מפקדי אוגדות בכל הרמות כן. של צה"ל. שהשם ישמור על כלל החיילים, אמן ואמן. קובי פינקלר, תודה רבה ולילה טוב. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות מיד לאחריה. אנחנו עדיין נהיה כאן עם חדשות הלילה. אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו עוברים לנושא הבא, למשבר הפוליטי, אם תרצו, וכן לתקופת הבחירות, שממש מתקרבת בצעדי ענק. עוד 85 ימים, ישראל תלך שוב לקלפיות. הפעם מסתמן בחירות מורכבות עקב משבר הקורונה. אודי, אני רוצה להתחיל איתך דווקא עם הצד השמאלי במפה, שם עושה רושם כרגע של בלגן גדול, מפלגות כנראה התחברו, התפצלו, יוקמו מפלגות חדשות, איפה זה עומד? כן, אז כמו, באמת כמו שאמרת לצורך העניין, יש בלגן מאוד מאוד גדול בתוך השמאל, זאת אומרת, אנחנו שמענו לצורך העניין זה שראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, מחליט להקים מפלגה, זאת אומרת, זה היופי שהוא הודיע היום שמחר הוא יתכנס, זה תהיה מסיבת עיתונאים. כמובן, מצרפים לזה את זה שאופר שלח פרש מתוך יש עתיד, וכחול לבן, זיכרונה לברכה, שכנראה לא כל כך ברור מה יהיה. כחול לבן עדיין כמובן מפלגה קיימת. עדיין קיימת, אבל עוד פעם. גם בני גנץ, אם אני לא טועה, ממש תכנן כבר לעשות מספר הצהרות בהם הוא רוצה להכריז באופן רשמי שכחול לבן תתמודד גם בבחירות הבאות. תתמודד, וכן, הוא אמר, נכון, זה ברור, כי אתה יודע, הוא חייב לעשות את המהלך הזה בשביל להראות את, גם סוג של ממלכתיות מצד אחד, וגם שהוא עדיין בכל זאת שר ביטחון. צריך רק להגיד שבהיבט הטכני, אם יהיו
בחירות נוספות לאחר האלה שמגיעות. זאת אומרת שאם מדינת ישראל תלך למועד בחירות חמישי ויגיע חודש נובמבר, על פי החוק, בני גנץ הופך להיות ראש ממשלה באופן אוטומטי. נכון. ואני חושב שכמו שאמרת כאן לצורך העניין, השאלה כאן היא תהיה בסופו של דבר, הרי ברור לכולם שאנחנו רואים את כל השברירי האחוזים שיש למפלגות השונות, אנחנו גם לא הזכרנו את מפלגת העבודה, השאלה כאן בסופו של דבר תהיה שאלת הייחודים. זאת אומרת, ביום, ערב הגשת הרשימות, אנחנו זוכרים מה היה בבחירות הקודמות, שכל התרגיל לצורך העניין מימין, שהרב רפי פרץ הפר את ההסכם שהיה לו עם בן גביר וכולי, וכל הדברים האלה. השאלה כאן תהיה, אם אתה רוצה לדעת מה המפתח של ניצחון, כמה יהיו ייחודים מצד ימין וכמה יהיו ייחודים מצד שמאל. לצורך העניין, אנחנו יודעים שבאופן תמידי, מחנה הימין הוא מומחה בשריפה של מאות אלפי קולות. ראינו את זה לצורך העניין בבחירות הראשונות עם פייגלין, ואחר כך, כמובן פייגלין וגם הימין החדש של בנט שלא עברו. והשאלה כאן תהיה, עד כמה, לצורך העניין משמאל, עד כמה השמאל יצליח להתאחד יחד וללכת. ברור הרי לכולם שאופר שלח לא ירוץ לבד, ברור לכולם שכנראה כחול לבן לא ירוצו לבד, מפלגת העבודה שמרוסקת לחלוטין כמובן לא תרוץ לבד. השאלה, כמה יצליחו להתאחד? אם יצליחו להתאחד, כנראה שבסופו של דבר, כן. יכול להיות שיהיה גוש משמאל, ובסופו של דבר, כנראה מה שאנחנו צריכים שיהיה מצד אחד את הגוף של המחנה הלאומי, שגם הוא לצורך העניין מאוד משוסע, כמו שאנחנו רואים, יש את מפלגה של גדעון סער, את ימינה, את הליכוד, ולא יודע כנראה איזה קונסטלציה, אם וכאשר יצליחו להתאחד שם, וכמובן כנגד את כל הסיפור משמאל, אם יצליחו להתאחד, השאלה פה היא כמובן שאלת החיבורים. אז בואו באמת נעבור לצד השני של המפה הפוליטית. מה קורה כרגע בציבור הימני וגם בציבור החרדי? אנחנו מבינים שיש כרגע קרע בין ליצמן לבין חבר הכנסת אייכלר. האם באמת אנחנו אולי נראה מפלגה שלישית חרדית? כן, אז אנחנו, כמו שאמרת לצורך העניין, צריכים לקחת בחשבון, מה שנקרא, מפלגת ג' לצורך העניין, מורכבת משתי סיעות, מדגל תורה ומאגודת ישראל. לצורך העניין, הליטאים והחסידים שתמיד באופן מסורתי רצים יחד, אבל ראינו את זה גם בבחירות לרשויות המקומיות, בעיקר בעיריית ירושלים, שהם רצו בנפרד. השאלה אם אתה שואל אותי, אם בסופו של יום, אם הם ירוצו בנפרד, לא. למה? כי הם מצליחים להבין בסופו של דבר שאם אנחנו לא נהיה תלויים אחד, נהיה תלויים זה בזה, אנחנו נהיה תלויים אחד ליד השני, וכמובן כנראה שאם כל מפלגה, במיוחד שאנחנו מדברים כרגע על אחוז חסימה מאוד מאוד גבוה, כל מפלגה תרוץ בנפרד, אז אף אחד מהם, אף אחד מהמפלגות לא תהיה תיכנס, כנראה שבסופו של דבר הם כן ירוצו ביחד, וזה כמובן עניין של מאבקי כוח, אם לצורך העניין, זאת אומרת מישהו בת ראשון, מישהו בת שני, אבל בדרך כלל הם כנראה בסופו של דבר ירוצו ביחד. צריך גם לשים לב להודעה היום של שר הפנים דרי, שהודיע שהוא יתמוך בראש הממשלה נתניהו, ואנחנו צריכים לזכור את זה, בדרך כלל החרדים, גם ג' וגם ש"ס, תמיד תמיד הולכים ביחד. זאת אומרת שאם כנראה לצורך העניין אריה דרי הוציא את הבלון ניסוי הזה, כנראה שגם זה מה שהולך להיות עם ג' שגם אמנם כמובן לא הודיעו על תמיכה, אבל כנראה שגם הם יתמכו בסופו של דבר בראש הממשלה, והדבר הזה מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו מדברים אחר כך, מדברים כל הזמן על הבלוק, אם כן קיים בלוק, לא קיים בלוק, גם שאלנו פה לצורך העניין את אמרת מתן כהנה, אם הם כן ישבו עם נתניהו, אז כנראה שבסופו של דבר יהיה סוג של בלוק ימין, שאלת מיליון הדולר, מה יקרה? זאת אומרת, אם כן. לצורך העניין גדעון סער יהיה מה שהוא מקווה לישון המוזניים, האם הוא יבוא וייכנס לתוך הממשלה של נתניהו יחד עם בלוק הימין או לא, ואז לצורך העניין נגרר חס וחלילה למערכת בחירות נוספת? זו השאלה, פה התמקדות לצורך העניין מימין. אני מאמין ומקווה שבסופו של דבר גם גדעון סער בקונסטלציה כזו או אחרת ייכנס ולתוך ממשלת הימין, כי זה מה שהעם רוצה וצריך. יש סיכוי כזה לדעתך שבסופו של דבר הוא יושב תחת נתניהו למרות ההבטחות? אנחנו יודעים, אנחנו גם שמענו את ההבטחות האלה לצורך העניין מבני גנץ. זאת אומרת שהוא לא יושב. שאלה אבל אם באמת גדעון סער הוא אדם שעזב על רקע סכסוך אישי את מפלגת הליכוד, בסופו של דבר לדעתך ולערכתך, הוא יישב יפר? כן, הוא יישב. אני יושב בפנים כי הוא מבין שלצורך העניין, הוא ראה לצורך העניין מה קרה שהוא עכשיו היה בתוך מפלגת השלטון ולא קיבל שום תפקיד. אז מה יקרה? הוא ילך וישב באופוזיציה בלי שום תפקיד. הרי המטרה של כל חבר כנסת הוא כמובן להתקדם. גדעון עשה מספיק תפקידים בתוך הממשלה, אבל יכול להיות, לך תדע, אם הוא יקבל מספיק מנדטים מבחינתו, יכול להיות שהוא יבקש סוג של רוטציה. להגיד לך אם ראש הממשלה נתניהו, אם וכאשר, הוא יזכה בכמות המנדטים המספקת מבחינתו,
יעשה את זה, ראינו שכנראה את הרוטציה עם בני גנץ הוא לא עשה, לא יודע מה יהיה הלאה, אבל ברור, ואני מקווה שגדעון, שמעיד על עצמו כל הזמן שהוא מקדם את ערכי הימין ואת ערכי המחנה הלאומי, בסופו של דבר יתעשת ויכנס לתוך הבלוק הימין, מה שיהיה. לסיום במשפט, פריימריז בליכוד, כן או לא? כנראה שלא יהיה. כנראה שלא יהיה, שריונים לנתניהו? כן, הוא ביקש 4 שריונים לצורך העניין, כמובן זה צריך לעבור את אישור מרכז המפלגה, אם כן יאשרו לו, לא יאשרו לו. שם בולט שאולי נראה מצטרף? עוד פעם לצורך העניין מדברים שוב על גל הירש, כמובן הדמות המיתולוגית שכל פעם עולה, ראיתי שרון דרמר, השגריר מארצות הברית, גם עליו דיברו גלעד שרון, שעוד פעם יכול להיות שאוהבים את השם הזה שרון יותר או פחות בליכוד, אני לא יודע. אני לא יודע, אבל עוד פעם, עד כמה בסופו של דבר שריון כזה או אחר יבוא וישנה, כי ליכוד מפלגה מגוונת, וכנראה שראש הממשלה יסתדר, אם זה או לא. כן, ללא ספק יהיה בהחלט מעניין לראות לאן מערכת הבחירות הזאת הולכת. הפסקת פרסומות קצרה מיד לאחריה, אנחנו כאן, אל תלכו לשום מקום. חדשות הלילה, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו עכשיו ממשיכים לנושא הבא. הפגנות אלימות בלוד, לצד אירועים אלימים תוך פנימיים בחברה הערבית, שכבר גבו מספר קורבנות. היום זוג אחים נרצחו בכביש 6, תוך שהם ליד ניידת משטרה. אודי, בוא נראה ביחד איתך כרגע קטע מתוך הדברים שאמר מפקד המחוז היום בלוד. משטרת ישראל מתמודדת משעות הבוקר עם רצף אירועים פליליים חמורים שמקורם סכסוך בין שתי משפחות בחברה הערבית בלוד. רצח אחד של גבר בן 60 לפנות בוקר באזור התעשייה בעיר לוד, ורצח נוסף שהתרחש כמה שעות לאחר מכן בכביש 6, בו נרצח צעיר מהמשפחה השנייה. מדובר ברצף אירועים חמור ביותר, בהסלמה של ממש בכל הנוגע לשימוש לא חוקי בנשק החם בחברה הערבית. רצף של אירועים אלימים, אומר מפקד המחוז. כן, ומה שמפקד המחוז שכח או לא רצה להזכיר, זה מה שהיה ערב קודם. זאת אומרת, גם היה עיריית לוד לצורך העניין, עקפה הריסה של בתים בתוך העיר, כנראה של משפחות עבריינים, לא יודע אם זה אותם משפחות שמעורבות כאן במקרה הזה, וכנקמה יצאו, על פי החשד, אותם חשודים, ושרפו רכבים, 11 רכבים של תושבי לוד, כנראה יהודים, לא יודע, סימנים של דגל כזה או אחר. משהו רע עובר בכלל על העיר לוד בימים האחרונים. אנחנו יודעים ש... היום השר לביטחון פנים הנחה להקצות עוד מאות שוטרים. נכון, אבל עוד פעם, כך לצורך העניין את הסיפור, נגיד, עם השיירה שהייתה על כביש 6, מה שהראינו כאן קודם, הסיפור הוא פשוט עצוב. מה שהיה זה שאותו יעד לאיום בא עם, היה מאובטח עם 3 ניידות, לפי מה שראינו ושמענו. עשו איזה תרגיל השחק כזה או אחר, 2 ניידות רדפו אחרי ניידת אחרת, וכמובן אז הגיע רכב אחר וחיסל את אחד מיושבי הרכב, עוד אחד היה פצוע מאוד מאוד קשה. משהו רע עובר כאן, זאת אומרת, כמו שאמרנו, על לוד. וכן, זה ששר ביטחון פנים מוכנה, הקצה עוד אנשים, זה מצוין, עוד שוטרים זה מצוין. יחד עם זאת, כמובן, הכל בסופו של דבר כנראה מתחיל בחינוך. כן. ואי אפשר לבוא ולהתעלם מזה. אנחנו יודעים שיש שינוי מאוד מאוד חיובי בשנים האחרונות בכל מה שקורה בלוד. נכנסה אוכלוסייה מאוד מאוד טובה, זאת אומרת, שמאוד מאוד נשפיעה על העיר, אבל יחד עם זאת, כן, לא יכול להיות שעבריינים כאלו ואחרים ינהלו את הסכסוכים שלהם בתוך העיר, וייצאו מסעות נקם כאלה ואחרים, הדבר הזה הוא פשוט לא יכול להיות. כן, אז זה באמת חשוב להגיד שבסופו של דבר יש גם אחריות אזרחית, ודאי לאירועי אלימות שקוראים לו אחת. רוצה לעבור איתך כרגע על הנושא הבא, בחירות בצל נגיף הקורונה. אנחנו היום כל באמת... השנה הזאת היא בצל נגיף הקורונה. באמת כל השנה היא בצל נגיף הקורונה, ויש מורכבות ייחודית מבחינה טכנית, איך ההתמודדות עם היום הזה, היום המורכב הזה, שיש לציין שהוא יומיים לפני כניסת חג הפסח השנה. אז נוסף על כל אלה, באמת היום שמענו את אורלי עדס, מנכלית ועדת הבחירות, אומרת שהפעם
יהיו 9 סוגי קלפיות, ויתרה מכך, למי שירצה, לא למי שירצה, מי שיהיה מבודד או חולה, במתחמי בדק וסע, יוכל לבחור. אנחנו ממש רואים כעת על המסך אילוסטרציה של אותה קלפי מדוברת, וגם נוסף על כל אלה, הכפלה של מספר העובדים בקלפיות, וגם הגבלת כמות של עד 650 מצביעים בכל מקום. וכל הדברים הללו עושה רושם שיצרו כאוס מאוד גדול, והשורה התחתונה היום בתדרוך לעיתונאים של הגברת עדס, זה שמספר המעטפות הכפולות הולך להיות מוכפל לכחצי מיליון. ועל הרבה מאוד שאלות הגברת עדס לא ידע לענות, בעיקר על חשש מאוד גדול מזיופים. נכון. אז צריך לקחת בחשבון, בדרך כלל אנחנו מדברים על סדר גודל של מאות, אני אומר מאות אלפי קולות שיש במעטפות הכפולות. אם באמת הכמות תוכפל, זה אומר שלא נוכל לקבל תוצאות אמת כמה שיותר מהר, כמובן זה יעכב את כל ההליך. כמובן, כמו שאמרנו, כמו שאמרת לצורך העניין, יש חשש, תמיד יש חשש לזיופים, אבל ככל שיהיה יותר קלפיות, יותר סוגי קלפיות, מצד אחד זה גורם להנגשה וגורם ליותר ציבורים לבוא ולהצביע, אבל מצד שני זה יכול לגרום לסיטואציה מאוד מאוד בעייתית של זיופים, כי אנחנו יודעים שברגע שיהיו יותר עובדים, אז רמת הפיקוח תרד, למרות שיש לצורך העניין אמורות להיכנס מצלמות לתוך כל אחת מהקלפיות. אני לא יודע איך יעשו את זה בפועל, ראינו את הדוגמה פה עם הקלפי של הדרייבין, של הצבעה וסע, לא יודע איך ישימו משקיף על דבר כזה, איך יגרמו לאנשים כן או לא להצביע בצורה נקייה, בלי שחס חלל היו חשדות, אבל יחד עם זאת, אין מה לעשות, זה חגיגה לדמוקרטיה. כן. זה כרגע מה שנגזר עלינו, אנחנו כמובן צריכים, ועדת הבחירות תצטרך לתת את הדעת לכל השאלות האלה, ונקווה שבאמת לא יהיו זיופים, והציבור יוכל להצביע כמו שצריך. נקווה באמת שלא יהיו זיופים, זאת מערכת בחירות גורלית, על פי הרבה מאוד סקרים ובדיקות, צפוי להיות אחוז הצבעה מאוד גבוה, עקב כך שהרבה ישראלים עדיין נמצאים בארץ. אין קולות ימאים כל כך הרבה. אין כל כך קולות ימאים, אם אני לא טועה, בפעם האחרונה היה קול ימאי אחד, שזה באמת איזשהו משהו אפשר. כן, אבל גם כמובן יש את השגרירויות, ויש שליחים של הסוכנות היהודית, וכל מיני דברים כאלה שכמובן מצביעים גם, אבל עוד פעם, זה לא משנה, כמו שאמרת, על העניין של המעטפות הכפולות, זאת אומרת, ייקח זמן, זה ידחה כל הקורונה, לצורך העניין תדחה את פרסום התוצאות הסופיות. כן, אודי טנא, תודה רבה שליווית אותנו במסדר הזה. וגם לכם, הצופים היקרים שלנו, תודה רבה שצפיתם בנו, שיהיה לילה טוב ושקט.